אז למעשה הכל התחיל בצבע אדום. צבע אדום זה מה שהציל אותנו. כי אם לא היינו שומעים את האזעקה אצלנו בעוטף, זה לא אזעקות ששומעים בכל הארץ, זה צבע אדום, צבע אדום. ואז כולנו קפצנו, זה היה יום שבת, 6:30 בבוקר, אז כולנו קפצנו ובעצם נכנסנו לממ"ד, אף אחד לא ידע באותו רגע מה באמת קורה. ונכנסנו לממ"ד, ואחרי 3 או 4 דקות פשוט יצאנו משם לשירותים, כי זה היה בוקר כזה. וכשהיינו בשירותים שמענו מכוניות ורעש, ונועם בעלי הסתכל מהחלון הקטן בשירותים, והוא ראה שנכנסים רכבים של מחבלים עם נשקים, עשרות של אנשים שנכנסו שם. בדיעבד אנחנו יודעים שהם כבר היו בקיבוץ גם לפני, שהם הסתובבו שם אפילו מ-5 בבוקר. אבל את השערים הם פרצו בכמה מקומות ב-6:30, וכמובן אז נכנסנו לממ"ד בחזרה, כל אחד עם מה שהיה, עם פיג'מה, לא היה זמן להתארגן, הצלחנו רק להוריד את כל התריסים בבית ולנעול את כל הדלתות, והתחלנו פשוט לחכות מתי הכיתת כוננות שלנו תגיב על האירוע הזה. בכל קיבוץ ובעצם בכל מושב יש כיתת כוננות, שזה אנשים יוצאי יחידות קרביות עם נשקים, שאמורים לצאת למעשה ולהגן על הקיבוץ בחדירת מחבלים. גם ההזעקה של חדירת מחבלים לא עבדה, כי כנראה שלא הצליחו להפעיל אותם. בעצם כל האינטרנט, הכל היה מנותק. הבנו בממ"ד שאין לנו תקשורת, שאין אפשרות להתחבר לאינטרנט. חוץ מקצת וואטסאפ ליד הדלת, לא היה שום אפשרות להבין מה זה. אז התחלנו להתכתב אצלנו בקבוצה של חולית מה קורה. ואז שמענו את הקרב של הכיתת הכוננות שלנו, של כמה אנשים מכיתת הכוננות. זה היה ממש חילופי אש, אז היה ברור שיש אירוע התנגדות. ואחרי זמן מה זה כבר הפסיק. אז לא ידענו אם מחבלים חוסלו או שעדיין יש איום. בקבוצות כל הזמן כתבו להישאר בממ"ד, בשום אופן לא לצאת, אז נשארנו בממ"ד. והיינו בחושך גם בלי מזגן, כי לא רצינו שידעו שאנחנו בבית. לא משנה ששתי מכוניות היו בחוץ, וזה היה די ברור שאנשים נמצאים בתוך הבית, אבל היינו בחושך, ממש עם בקבוק קטן של מים. הכי קשה זה עם הילדים, כי הם לא מבינים, הם לא רגילים, הם לא יודעים למה הם שם. כל כך הרבה זמן. האתגר ראשון זה להחזיק ילדה בת 6, ככה, בשקט. והיא לא מבינה מה קורה. וזה היה לא פשוט. אז לאט לאט כל הזמן מחכים, מנסים גם להשתמש בהומור, כאילו, לעשות צחוקים, קצת, יודעת, לפרוק את המתח. זה לא היה מפחיד, זה היה קשה כאילו ברמה כזאת של אוקיי, נו, מתי זה נגמר? כי כשאת עוברת לגור בעוטף, את כל הזמן מרגישה נוכחות של צבא. תמיד יש צבא מסביב, יש רכבים משוריינים, יש המון חיילים, זאת אומרת, את יודעת שאת לא לבד, את יודעת שאת מוגנת, שגם אם יקרה משהו, יש הגנה לסיפור הזה. ואת מחכה. ואת מחכה כל הזמן, ומחזיקה ידיים לילדה, נותנת לה משחק שהיא לא אוהבת, ומנסה לשכנע שזה טוב. קצת חטיף אנרגיה, דברים כאלה. עכשיו, כל הזמן הזה, אנחנו בקבוצה, מחוברים בקבוצה, תוך כדי שהילדה משחקת בטלפון, אז לוקחים, רגע, בואי תני לי לבדוק הודעות, כל הזמן בודקים הודעות. החדשות לא עובדות, ואז מתחילות להגיע הודעות ממרכז, מאנשים שהם קרובים, ואנשים שלגמרי לא קרובים, אנשים שהם לקוחות, שהם מכרים, שפתאום מתחילים לכתוב איפה את, הכל בסדר. עכשיו, זה בערך שעה 8 בבוקר, זה אחרי 1.5 שעה שאנחנו בממ"ד. ואנחנו מבינים שקורה משהו שאנחנו לא מודעים עליו, כי אין לנו אינטרנט, אנחנו לא יודעים מה הולך בחוץ. אז מתחילים לענות, כאילו אנחנו בקיבוץ, יש חדירת מחבלים, אנחנו לא יודעים מה קורה, ואז תשמרו על עצמכם, תישארו בממ"ד, כאילו הם כותבים לנו. אנחנו נשארים, ממשיכים לקוות שמישהו יבוא, שאוטוטו זה ייגמר, כאילו
בכל זאת יש בסיס משמאל, בסיס מימין, בסיס מאחור, בסיס עוד 5 קילומטר. אף אחד לא יודע שזה יתפרס לכל האורך הרצועה, זאת אומרת, חושבים שזה משהו נקודתי באותו רגע. עובר זמן, כל הזמן שומעים יריות. עכשיו, שומעים יריות רק לכיוון אחד, זאת אומרת, אין יריות שהן חילופי אש, אז את מבינה שבעצם הורגים מישהו. ואין לזה התנגדות. אז בהתחלה קיווינו שאולי זה צבא שכבר הגיע, והוא בעצם מנטרל את האירוע, אבל בפועל, בדיעבד אנחנו יודעים שזה היו רק הם, ואלה היו החברים שלנו. ואנשים מהרפת, אנשים שעבדו בחקלאות אצלנו. היה לנו צוות של קומבודים וצוות בדואים שעבדו במחליבה. אנחנו יודעים היום שצוות בדואים נחטף. הצוות קומבודים חזר בחזרה לקומבודיה, הרגו להם בן אדם אחד. שמענו גם רימונים, שמענו גם קרב בבית של עדי. יש סיפור עם אימא שהיא נהרגה, אבל שני הילדים שלה הקטנים שחררו אותם בשביל התקשורת, בשביל לצלם סרטון עד כמה הם הומנים. הם הרגו את אימא, היה להם 16. מבעלה שהיה אמור להיות בכיתת כוננות, אבל הוא לא היה בבית באותו יום. היא הרגה מחבל אחד, אז שמענו את הקרב שלה, שמענו גם רימונים. במזל ששני הילדים שלה ניצלו, ככה הם החזירו אותם, והם היום עם אבא ועם המשפחה, אז הם מוגנים. ואז למעשה התחילו אנשים לכתוב בקבוצה, הם אצלי בבית, הם שורפים לי את הבית, תצילו, תצילו. והיו לא מעט גיבורים, אנשים שיצאו להציל אנשים מבית בוער, הסתכנו ופשוט נכנסו ומשכו אנשים מבתים בוערים. היו אנשים שנכנסו להם מחבלים וממש ניסו לפרוץ לתוך הדלת, ירו על הדלת וניסו לפתוח את הדלת, ואת רואה הכל בהתכתבות בוואטסאפ, ואת פשוט מבינה שהם לבד ואף אחד לא יכול לעזור להם. ואף אחד מאיתנו לא מבין למה אף אחד לא יכול לעזור להם. יש לי חברה שהיא הייתה עם 4 ילדים, עם אמא שלה ואבא שלה, ובאמת למזלה הכל נגמר בסופו של דבר בטוב, כאילו כולם בחיים, אבל אבא שלה קיבל רסיס ברגל ובסוף קרתו לו את הרגל בבית חולים, אמא שלה נפצעה, הילדה שלה בת 6 קיבלה רסיס ברגל וגם נפצעה, והיא הייתה לבד שם ופשוט החזיקו בידיים את הדלת של ממ"ד, זה פשוט נורא. איך שהם ככה ניצלו באמת בנס. וככה זה היה המון זמן. ואז ב1:30 הגיע כוח שהוא מאולתר, כוח שהוא לא צבאי, זה חבר'ה אזרחים שתוך כדי שהם ענו לאות מצוקה שלנו, הם באו מבחוץ עם הרכב שלהם, הם אלה שהם בעצם הרוויחו לנו הרבה שעות, הרבה זמן, איזה 4 שעות עד שהגיע צבא. הצבא הגיע בסביבות 4 בצהריים. והם עשו פינויים של הפצועים. הייתה לנו ילדה פצועה עם רסיס בראש, ילד פצוע. הם גם הצליחו להציל אנשים שהציתו להם בתים והיו מחבלים בסלון. ראינו את זה הכל בהתכתבות, גם ראינו אנשים שהם מדברים ואז אנשים נעלמים מההתכתבות בוואטסאפ ושמענו את היריות, אז די ידענו לקשר שזה הסוף. כשבסופו של דבר הגענו למפגש בגבולות, אחרי שהצלחנו לברוח, אז הבנו את העבודות שלנו, מהאנשים שחשבנו שנחטפו, מהאנשים שנהרגו, זה היה מאוד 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 עצוב. השכונה שלנו זה בתים חדשים עם דלת שיצוקה לקירות ותריסים מאלומיניום עם חוטי ברזל בפנים, אז הם לא הצליחו. יש לנו במרפסת שירות דלת זכוכית. עשיתי שם בלגן כמה ימים לפני, ואם לא הבלגן הזה הם היו נכנסים. והם פרצו כזה לחלון מאחורה, הוציאו אותו החוצה, ראו שהיה שם כאוס, כי עשינו כזה בדיוק מעבר חורף קיץ, ומלא בגדים, וזה של החתולים, וכנראה שבעניין של רגע הם החליטו שזה לא שימושי החלל הזה, ופשוט נטשו. עברו לי קדימה, ומקדימה לא הצליחו להיכנס. אז כשהיה קצת שקט ולא שמענו ערבית בחוץ, אני יצאתי החוצה מהממ"ד, נועם סגר את הדלת מבפנים, ואני פשוט פתחתי את זה ככה, ואז הבנו שהדלת לגמרי פרוצה,
וחיפשנו מה אפשר לעשות עם זה, אבל זה היה חדר של ילדה קטנה, מאיה, ואין כלים או משהו כזה, אז פירקנו מגן מיטה מהמיטה שלה, ויצרנו מין מומנט כזה בשביל לסגור את הידית. לא משנה שזה לא היה מחזיק מעמד, אבל זה היה מאוד מפחיד, זה היה רגע מאוד מפחיד לדעת שאם הם ייכנסו הם יוכלו בקלות להגיע לממד. בדיעבד אנחנו גם יודעים שאיפה שהם לא הצליחו להיכנס לממד, הם פשוט הציתו את הבתים, הם התחילו לשרוף. שמענו שבמקומות אחרים הם באו עם מקדחה וקדחו בדלת של ממד ופשוט הרגו אנשים בלי להיכנס. בסביבות שעה 6:30 בערב, אחרי שכבר באמת לא הבנו כמה זמן אנחנו צריכים לחכות, אבל היה כבר קרן אופטימיות כי צבא הגיע לקיבוץ שלנו, התקשרו אלינו ואמרו שהצבא מחוץ לבית והם עושים בדיקה שהשטח נקי. אמרו לנו שיגיע רכב משוריין שצריך להוציא אותנו מהבית. חיכינו עוד שעה וחצי ובסופו של דבר בצבא נתנו לנו אור ירוק, מי שיכול לצאת ויש לו רכב שלם ויכול לנהוג שיתפנה. התפנינו תוך באמת זוועות, כל הקיבוץ בוער, מלא גופות, מכוניות שרופות ומפוצצות. אני נסעתי עם הילדים, אביב הבן שלי ישב מקדימה ומאיה מאחורה ונועם נסע אחריי. לראות שאם קורה משהו אז הוא יכול לעזור. התפנינו דרך כביש 232, זה כביש שכל הזוועות היו שם, עם הרבה גופות, טנק בוער, מכוניות שרופות, אופנועים שרופים, באמת ממש כמו שדה קרב. ומשם עשינו את הנסיעה לקיבוץ גבולות, שזה משהו כמו 20 דקות. הצלחתי להוציא את הטלפון שלי, בגלל זה גם הייתי יכול להתכתב עם כל האחרים. בזמן הנסיעה התקשרתי לכמה חברים לבדוק אם הכל בסדר. נסיעה ממש מפחידה, זה כמו... אני חושבת שאחרי זה הרבה אנשים כבר לא ירצו לנהוג בחושך תקופה מסוימת, זה היה קשה. זה היה קשה, זה... היה מצחיק, מאיה הייתה כל כך רעיבה שפשוט תפסה פיתה וכל מה שעניין אותה זה לאכול פיתה, זה היה טוב, אבל אביב הוא כן ראה, ביקשתי ממנו לא להסתכל, אבל הוא בכל זאת הוא ראה גופה אחת. הוא גם מדבר על זה עם הפסיכולוגים, הוא גם ראה טנק בוער, הוא מבין את האירוע. יש לנו דלת בבית מלון שבלילה עושה כזה לטריקות, והוא אמר לי שזה לא מזכיר לו יריות. וכששמעתי את זה פעם שנייה, ממש הבנתי שזה כמו יריות. אז התחלנו להבין מה זה פוסט-טראומה. היום הזה הוא קשה. ואז הבנו שאנחנו הצלחנו לצאת בנס, יש לנו שכנים מבארי, כאילו, אנשים מכפר עזה שפשוט מאות אנשים שלא איתנו. וילדים מגלים שעוד ילד. ועוד מישהו שהם מכירים כבר לא איתם. זה קשה. אנחנו בחרנו לגור בחולית בגלל הקהילה, אנשים טובים, אנשים אחרים. זה לא אנשים של מרכז שכועסים בפקק וכל היום רק מתעצבנים ועומס בכל מקום. זה משהו אחר, זה אנשים אחרים, אנשים שתומכים, עוזרים מכל הלב. וכרגע המקום הכי נכון זה להיות עם הקהילה, להיות ביחד. כי אנשים בחוץ לא מבינים אותנו. אם אני עכשיו אבוא בשביל לשנות נוף לחיפה או להרצליה, או לא משנה לאן, אנשים שיהיו לידי הם לא יבינו אותי. אז למה לי לנסוע למקום אחר? סשה, תרים ראש למאיה. מאיה, את רואה את החיילים החמודים האלו? הם דואגים לו, הוא ישן לארתור על המיטה. שפין איזה 2 קילו, לא? כן, שחררתי לו את הקולר. חי טוב. תודה חברים. יש לנו חתול ג'ינג'י שקוראים לו סשה. הוא גור בן 8 חודשים, הוא כזה חתול בית קיבוץ. כל ערב הוא יוצא. אז כשפתחנו את הדלת בשביל לעזוב את הקיבוץ, אז הוא פשוט באופן אוטומטי יצא.
הוא יצא לטיול מבחינתו, והוא נשאר בקיבוץ. והיום הוא מארח חברה לחיילים שבקיבוץ. הוא נכנס הביתה לישון, לבית איפה שהחיילים, מלטפים אותו, נותנים לו אוכל, הוא ממש מבסוט שם, גדל. אז בגלל שחתולים הם לא יכולים לעבור מקום, אז הוא נשאר בחולית. הכלבה שלנו הצלחנו להוציא אותה 3 ימים אחרי זה. לפני שעזבנו לא מצאנו אותה, היא התחבטה, היא כלבה קטנה כזאת. ופיזרנו לה אוכל והשארנו לה מים, וזה הספיק לה, ואחרי 3 ימים היה מישהו מהצבא שנכנס ולקח אותה, והביא לנו אותה לכאן. כאילו, הביא אותה לנקודת מפגש ואספנו אותה משם. אז זה מאוד שימח את הילדים, ממש ישנו איתה וחיבקו אותה. זה עשה להם טוב. הכלבה הייתה ממש שמחה. החתול שלנו נשאר שם, הוא נמצא בכל מיני בתים, הוא עובר בין בית לבית. עכשיו הוא בשכונה החדשה בבית האחרון. לפני כמה ימים מצאנו מושג שמגדיר אותנו. בהתחלה חלק מהאנשים הרגישו פה כמו פליטים, כי הם צריכים לאסוף דברים וכאלה. אבל למעשה אנחנו לא פליטים. אנחנו... יש חלק מהאנשים שנורא מתגעגעים לבית, אבל להרבה אנשים בית כבר לא קיים. אז יש הגדרה, קוראים לזה אנשים עקורים, displaced people. אני לא חושבת שזה משנה בכלל איפה הבית. בית זה איפה שאנשים שאתה אוהב. חד משמעי. אנחנו מעט זמן בחולית, זה הרגיש כמו בית. אבל בית לא יכול להיות מקום מסוכן. אז כל עוד חולית זה מקום מסוכן, הוא לא בית. וכנראה שבארץ שלנו אין בית כשהוא נמצא בסכנה. אז בית זה איפה שאנשים שאתה אוהב. בשבוע הראשון זה... אף אחד לא הצליח באמת לדבר, כי כולם היו צריכים להבין את מה שקרה. ושבוע לאחר מכן זה היו לוויות, הרבה מאוד לוויות. כל יום 2, 3, 4 לוויות. וזה לא הזמן היה לדבר, זה היה הזמן להיפרד. בגלל זה גם אף אחד לא היה מוכן לדבר נפשית, כי לא היה נשאר כוח כשנמצאים בלוויות, האם זה בלוויות בזום, או אם זה בלוויות פיזית שנוסעים. זה לא הזמן שאפשר לדבר, זה זמן שצריך להיות עצובים, להיפרד. ובאמת, אחרי שנפרדנו מכל החברים, הרגשנו שאנחנו יותר פנויים נפשית לספר את הסיפור. אחרי שבאמת השתתפנו בכל הלוויות האלה, ונפרדנו מהם. אני חושבת שכולנו מבינים עכשיו, שקודם כל אין לאן לחזור, ואף אחד גם לא מצפה ולא מקווה לחזור לחולית. לפחות את רוב האנשים, ככה. כולם מבינים שזה לא בטיחותי וזה מסוכן, וזה גם אין לאן לחזור, כי הרבה בתים לא קיימים. אבל גם הרבה אנשים לא יכולים לחשוב לחזור, כי הם איבדו שם משהו או מישהו. וכדי לדעת אם אפשר לחזור לשם, צריך קודם כל לחזור. פשוט לחזור לאזור, ואז להבין איך מרגישים. ככה הרבה אנשים חושבים. אני לא מעסיקה את עצמי בשאלות מתי נחזור, לאן לחזור, זה באמת פחות מטריד אותי. יותר מטריד באמת היום-יום, לדאוג לילדים, שלא יהיה להם את הטראומה. כי כל הילדים שינו התנהגות שלהם, כי חלקם יותר עצבניים, חלקם יותר רעשנים, הכל כזה במהירות הרבה יותר גדולה, מפוזר כזה, הם כל הזמן רצים, מתרוצצים, נורא קשה להחזיר אותם למסגרת, גם אין מערכת חינוך,
אז השאלה הראשונה באמת, מתי תחזור מערכת חינוך, שיהיה באמת אפשר להחזיר איכשהו ילדים לשגרה, כי שגרה יהיה טובה להם, שהם יתעסקו במשהו, שהוא באמת מועיל להם. ושאלה גדולה, מה באמת יהיה עם המדינה? זאת אומרת, איך כל המהלכים האלה יסתיימו? האם אנחנו נצליח לעבור את זה? איך נצליח לעבור את זה? מה יהיה הסוף? זאת אומרת, זאת שאלה שאי אפשר לקבל עליה תשובה, אבל כולם מאוד מקווים שהכל ייגמר טוב למדינה. יש פה פגיעה גדולה מאוד באמון שלנו, של אנשי העוטף, שלי בפרט, שאיך יכול להיות שככה נשארנו לבד. היינו כל כך הרבה שעות לבד. 3 ימים אחרי זה התקשר אליי לקוח שלא היה לו מושג שאני מעוטף, והוא דיבר איתי, ואז כשהוא הבין שאני מחולית, אז הוא אמר משפט שממש כאב לי. הוא אמר לי, תודה רבה שהיית מגן האנושי שלנו, בזכותכם הם לא הגיעו למרכז. אני לא בחרתי להיות מגן האנושי, אני בחרתי לגור שם, זה הבית שלי, זה המקום שבו אני מגדלת ילדים, אני לא בחרתי להיות שם מגן אנושי של אף אחד. אני יוצאת מנקודת הנחה שהמדינה שלנו מגינה עלינו, אז לא בחרתי להיות מגן אנושי של אף אחד, בחרתי לחיות שם, בשביל לחיות שם, כי זה מדינת ישראל, כי זה לא התנחלות, זה לא שטחים, זה ארץ שלנו, וזה היה נראה בטוח באותו יום שבחרתי לגור שם. אני גרה, קיבוץ חולית הוא נמצא קרוב למעבר רפיח, אז כל בוקר את רואה את המסעיות של דברים שמגיעים לעזה, על פניו דברים שאמורים לעזור להם להתקיים, ובסופו של דבר כל העזרה ההומניטרית שמגיעה בכל מיני דרכים מגדלת מפלצת כזאת, שכל מה שהמפלצת הזאת מעוניינת זה לשחוט אותנו ולהרוג אותנו ולשרוף אותנו ולהשמיד אותנו ולהעלים אותנו מהעולם הזה. זה משהו שהעולם צריך להבין, ולא נראה לי שהעולם מבין. איך מנהיג בעולם הגדול יכול לתת ולהצדיק מעשה של חמאס כשהוא רואה תמונות של אנשים שערפו להם ראשים, ערפו ראשים לתינוקות, שרפו אותם בחיים, עקרו תינוק מבטן של אימא, כאילו, איך אפשר לראות את זה ועדיין לבוא ולהגיד שהצד השני מסכן וצודק? איזה בן אדם, איזה מנהיג אתה צריך להיות כדי להצדיק את זה? זה משהו שאני לא מבינה מה קורה עם האנשים בעולם הזה. כשעברנו לחולית, באופן טבעי, במעבר דירה, ארזתי את כל התמונות של החיים לפני, מברית המועצות. נראה לי זה דבר היחידי שהייתי רוצה לשמור, שלא יישרף ולא ייפגע. אין לי שום חפץ שם שאני מתגעגעת עליו. יש לי סוס בשדה אברהם, אליו אני מתגעגעת, אבל כרגע זה בלתי אפשרי לשנה אותו לאנשהו. הוא נמצא במקום טוב עם העדר שלו, מטפלים בו, אז הוא שם, והוא חסר לי. אז אני שיחקתי פה, עם החברים שלי, אני נפלתי על המרפק מגובה של 1.5 מטר, ושברתי אותו. יש לי עוד שבוע עם הגבס, אחרי זה להוריד ואחרי זה פיזיותרפיה. אבא שלי התחיל לעשן, וכאילו, הוא היה 4 שנים בלי לעשן, בהתחלה הוא ישן, אחרי זה הוא זרק ל4 שנים, ועכשיו הוא חזר לעשן, זה כאילו הדבר הכי הזוי שיכול לקרות. לפני כמה שנים הפסקנו לעשן אני ובעלי, ובתקופה האחרונה הוא חזר לעשן, וכנראה שהיום הבן שלי גילה שהוא מעשן, אז כנראה שהדרמה הזאת הפכה לדרמה אמיתית, וכולם זה מאוד הפריע לאביב שאנחנו מעשנים.
אני ממש התעצבנתי על אבא שלי, כאילו חיפשתי את כל המקומות שהוא יוכל להחביא, לקחתי את שתי המפתחות של שתי המכוניות, הסתכלתי בשתיהם בכל מקום. באוטו הראשון לכלום, באוטו השני מצאתי בתא כפפות שתי חבילות סיגריות, פשוט השמדתי אותם כמו שהשמדתי אותם פעם. הוא חושב שזה פוגע בנו, והוא לא רצה שזה יפגע בנו. אז עכשיו הוא כל היום מתעסק רק באמת בכאב הזה, למה אבא שלו חזר לעשן. כן, כנראה שהוא הילד היחידי בארץ שכרגע דואג לנושא הזה. אבל הוא יצא גיבור אמיתי, הוא באמת עמד עם מספריים, הוא היה בטוח שאם המחבל ייכנס, אז אנחנו נפיל אותו והוא ידקור את המחבל, וככה נוכל לנצח אותו, ואפילו נשפוך עליו את הפיפי שעשינו בקופסה, כדי לטשטש לו את הראייה. היה תוכנית שלמה איך לנטרל מחבל, וזה ככה בחלקה הקטנה שלנו, של הממד של משפחת נועם, מני, מאיה ואביב, ככה צחקנו וחשבנו מה נעשה, תוך כדי באמת שהבנו שזה באמת יכול לקרות. אבל זה עזר להתמודד עם הרגע, זה עזר לילדים להישאר שפויים ולא מפוחדים. מאיה צבעה את כל הגוף שלה באדום, בטוש אדום. אז כשהגיע הרגע להתפנות, היא הבינה שצריך לצאת מהבית, וזה לא היה מקובל אליה, רצתה מאוד להתקלח. אז מצאנו פתרון, שמנו עליה בגדים ארוכים, כדי שאף אחד לא יראה שהיא אדומה. וככה נסענו, כשמאיה אדומה, עם פיתה ביד.